עם קולות בלי? כן. מה כן? כן, עם. אה, אוקיי. תחתוך את זה בעריכה, בסדר. וואי, הוא מעצבן אותי את זה. וואי, וואי, וואי. שימו לב, שימו לב. פנדורה, לא. וואו, אני תותח. יש, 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 כמה מיסים, יש. מה הקטע שלך? איס, איס. נון, תיזהר, בבקשה. רגע, רגע, אני מת. בבקשה, רגע, שנייה, אתה אפס, תן לי. יופי. שוב פעם אתם סטילאמר. רואה אותי לו את כל ה-HP, את זה. למה אתם סטילאמר? מה אכפת לך? אה, היא בדרך כלל עם ווייטמן, עם ווייטפנסי. אני צריך להביא מישהו היום. היום. תעזרו לי בצד שמאל. יש לי מישהו בצד ימין? וואו, בצד שמאל מלא. מה, מאיפה? וואו! זה פשוט! פה מוזרים לי. נו. הוא בוכה על ג'אנקיארד כאילו. אני רוצה לכל מופע, אני לא מסיים. איך הוא עם דרייבר? לא עוד. או כל פעם מתקה עם חצאית משום מה, אני לא יודע. יש. וואי, אני לא מפסיק לפגוע ניידים, תקשיבו, משהו דפוק. אל תתלהב. אקסדי פרונל, לא. אני יודע, פנדור. לא, צפקתי במלא אנשים גרניידים ושאט גרניים. נו, אבל למה אני מטומטמת? בגלל איך קפצתי עליו. אני קפצתי עליו בגללך. מה? אני אפילו לא קפצתי עליהם. אנחנו נראה את הכל בסרטון. אני אשם זהו, לוקח את העצמה עליי. איזה חמוד. שמתם אותי. תשימו לשמאל. פגעתי, פגעתי, וואו וואו וואו. שלום. וואי, יש לדה בייסמן. יו, זה ספאמרים, אנחנו איתם שלושה. נגעתי לו ברגל! יו, איזה יופי. אוף, אני לא מקבל קילים. איזה מסכן הזה. אני אשאל להם בג נהיר. אל, אל. אל, אל. אני הולך ימינה כל הזמן. אחד הלך שמאלה, אחד ימינה. אתם הולכים שמאלה. שמאל שתי נהיר. הצילו, הצילו! הצילו אותי! ג'וי, איזה דירקט, ראיתי אותו מתפרד. אתה ראית איזה? פרדיף על בעלי פריה. כן, I am the decoy. תיזהר עוד. ראיתי אותו קופץ שמה. עוד מת. אור מתה. אור מתה. איזה יופי. I'm throwing a decoy. לא, אני חייב לשתות. תקשיב, יצא לך משחק טוב? כאילו כן, יצא לך משחק טוב. אתה מקסימום תטשטש את הקולות